וזה החדר שלנו במלון קרמים. גוד. אחלה. חמודה. ותודה למאיה. תודה למאיה. כרגיל. כרגיל. יש לנו נוף. נהדר. זה היה פלג שאמר את זה. רק פלג אומר איפה שהוא אומר פה. יש גם ספר על שולחן ה... יש גם ספרים כאן. יערות הכרמל, כרמים סיפור אהבה. דוד קרויאנקר. קרויאנקר, כן. המושבה הגרמנית ועמק רפאים. ועוד ספר. שקוראים לו, לא יודע. שיהיה לנו מה לקרוא. זאת ירושלים, עוד ספר בשם זאת ירושלים. בקיצור, חדר נחמד, יפה מאוד. בטוב טעם. קרמים. ממול זה איתנים. האנטנה. כאן צלע ההר זה אבו גוש. יש אפילו פינת ישיבה, אפשר לשבת כאן. פלג מכין לעצמו אספרסו. מלחיצרתי ואני לא מצליח, נו. שירותים, זה תמיד יצחיק אותי, כל הקטע הזה, ששירותים יש להם חלון לחדר. זו מראה.